היום נלמד לפרק עוף מהעצמות ולהשאיר אותו בשלמותו. פעולה מעט מסובכת, אבל נתגבר עליה ביחד. מה שצריך לעשות זה להיכנס בין עצם הגב לירך. ישנו עצם סחוסי מעט, אתם תרגישו אותו פה. אנחנו נכנסים בזהירות עם הסכין ויורדים על העצם פנימה עד שמגיעים אל הסחוס. בתוך העוף ישנו חלק בשרי שמחבר בין אזור החזה לעצם הגב. אנחנו נפצע אותו, נחתוך אותו בזהירות, ועכשיו פשוט נפרוק את הירך מהעצם הגב בפעולה כזו. כמו שאתם רואים, זה נפרקה העצם. נחזור על הפעולה בצידו השני של העוף. שוב נחתוך בין העצם הגב לירך ונרד עד לכיוון הסחוס כמובן. לאחר מכן פשוט נפריד את הירך מהעצם הגב בפריקה, כמו שאתם רואים כאן גם כן, ונמשיך באותה פעולה של חיתוך על הירך כלפי פנימה, כך עד שאנחנו מפרידים את העצם. בשלב הזה יש לנו שני ירחיים מנותקים באזור הסחוס וניגש לזנב. כאן אנחנו פשוט חותכים מעט ומפרידים, ובפעולת משיכה קלה משחררים את הזנב מעצם הגב. נמשיך באותה פעולה לרדת פנימה כך עם הידיים ונגלה עוד ועוד מעצם הגב. בשלב הזה ישנו פה בשר שמחובר עדיין, ומה שנצטרך לעשות זה פשוט לנתק אותו, וזה שוב עם הסכין. אנחנו חוזרים פנימה ומנתקים, חוזרים ומנתקים, כך לכל אורך הדרך. בתוך העוף, אם תשימו לב, ישנם הצלעות שמחברות את עצם הגב לחזה. עם הסכין אנחנו פשוט נחתוך אותן כך, וגם בצד שני. נחזור על הפעולה. כך אנחנו מוודאים שיש לנו נתק בין החזה לעצם הגב. נחזור פנימה ונמשיך למשוך את הבשר. כך אנחנו מנתקים עוד ועוד בשר מהגב העוף. נחזור על הפעולה גם כן בצידו השני של העוף שוב. אתם רואים שזה יורד. פה ישנו מין שקע קטנטן שמחזיק בתוכו בשר. אנחנו ניכנס לתוכו ונפריד את הבשר כמובן. אותו דבר בצידו השני גם כן. עכשיו אנו נמשוך בעזרת הידיים מעט, ושוב עם הסכין נמשיך להפריד בשר ונראה פנימה. באזור הזה של החזה ישנם שני עצמות שמחברים את החזה לגב. אנחנו נפריד אותם במשיכה, ככה אנחנו פשוט נרגיש אותם ביד וננתק את כל הצוואר ונמשוך אותו החוצה. נכון לעכשיו יש לנו עצם גב עם הצוואר ביחד מחוברים. נוציא חזרה את החלק העליון, ניגש לירחיים. הירחיים מחוברים אל השוק בעזרת עצם סחוסית. אנו פשוט נפריד ביניהם לא עד הסוף, רק נפגע בעצם כך שיהיו לנו שני חלקים, ואז נוציא את עצם הירך. זו פעולה פשוטה יחסית. כמו שאתם רואים, מפרידים ככה, ובמשיכה עצם הפרדנו את עצם הירך. נחזור על הפעולה הזו בצידו השני של העוף כמובן, וגם כאן נפצע את הסחוס, ושוב נפריד את עצם הירך.
כמו שאתם רואים, הפעולה נעשית יחסית בקלות באזור הזה. שוב נפריד את העצם בצורה כזו, נרד לאזור הסחוס ונפריד אותנו. נותרנו עם עצמות בתוך השוקיים כרגע, וכדי להפריד את עצם השוק פשוט ניכנס עם הסכין סביב העצם, רק באזור העליון שלו, ונפצע אותו כך. בשלב השני בעזרת הסכין נגרד כלפי מטה את הבשר של השוק מהעצם. אחרי שעשינו מספר פעולות כאלו, פשוט ניקח את היד אחת, ניצור התנגדות ונמשוך את עצם השוק ונפריד אותה מהשוק. נחזיר את השוק למקום, כמובן, בצורה כזו. הנה. ונחזור לשוק השני, נעשה את אותה פעולה שוב, נחרוץ בין העצם לבשר השוק, כך, ולאחר מכן נגרד בעזרת הסכין את הבשר למטה, כלפי מטה. אפשר להרגיש את העצם על הסכין, כך אתם מוודאים שאתם מגרדים היטב. ושוב נחזיק את העצם של השוק ביד אחת וביד השנייה ניצור התנגדות ונמשוך וננתק את העצם של השוק. נחזיר כמובן למקום גם את צידו הזה של השוק. הנה בצורה כזו. נכון לעכשיו יש לנו את החלק התחתון ללא עצמות כבר. אנחנו נעלה כלפי מעלה לחלק העליון, נגלה אותו בצורה כזו ונתחיל לחתוך את החזה לכיוון הסחוס פנימה. ככה אנחנו פשוט שולטים בעצם ובבשר, כך, כמו שאתם רואים, זה הולך פנימה עד למטה. נחזור על הפעולה בצידו השני של החזה, שוב. כל הפעולות שנעשות, כל החיתוך נעשה כשהסכין נצמדת אל העצמות, וכך אתם לא מותירים המון בשר על העצם כמובן, וגם זה מנחה אתכם, מנחה לכם את הכיוון. עכשיו, לאחר שווידינו שאנחנו עושים את הפעולה נכונה, הגענו לשלב שהחזה די מנותק כבר. רק נוודא שוב שאנו יורדים היטב עד למטה. עכשיו יש לנו לעצם החזה מחוברות גם הכנפיים בעיקרון. מה שנצטרך לעשות זה פשוט לנתק את הכנף מהעצם החזה, וזו פעולה שתתבצע פשוט. אתם רואים, אתם תראו שבאזור הזה הפנימי, איפה שעצם החזה מחוברת לכנף, תחושו את זה, זה מאוד קל לחוש את זה. רואים את הסחוס פה נמצא בפנים, אנחנו פשוט מכניסים סכין ובעזרת הסכין מנתקים את הכנף. אחרי שניתקנו את הכנף בצד אחד, אתם רואים, מותק הכנף, אנחנו נחזור על הפעולה בצידו השני של העוף. כל מה שאנחנו רוצים זה לנתק את הכנף הזו גם כן. זו גם פעולה שנעשית דרך הסחוס כמובן, שוב. זהו, ניתקנו את שני הכנפיים. ננתק את העצם המשולש שמחוברת אל החזה, ואז נחזור פנימה על החזה, על העצם, ובעזרת יד מתנגדת נמשוך את עצם החזה החוצה. עכשיו נוציא את עצם המשולש שנמצאת פה בחזה, בחלק העליון, כמובן כי אנחנו לא רוצים אותה.
העצם החזה יצא החוצה. בעיקרון סיימנו. יש לנו את הכנפיים שאני משאיר להם את העצמות כי זה מאוד יפה לטקסטורה של העוף השלם. עכשיו נהפוך את העוף ונוציא את האור כלפי חוץ, ואז תראו שהעוף מושלם ויפה. כמובן הירך למקומה. שוב, הנה עוף שלם, כנפיים שלמות, עוף ללא עצמות. בבקשה, הנה העוף ללא עצמות לחלוטין. ניתן למלות, לקשור, לתפור, כל אחד לפי רצונו הוא. בהצלחה לכולם. תעצרי.